אני גאה להיות איתכם היום. המאבק הזה הוא המאבק הזה הוא המאבק הצודק ביותר, הוא המאבק על הזכות לבית, ובלי בית אין חיים. המאבק הזה הוא המאבק הצודק ביותר, הוא מאבק על האדמה, ובלי אדמה אין קיום. המאבק הצודק ביותר, כי הוא המאבק על הצדק, ובלי הצדק אין עתיד. והמאבק הזה הוא המאבק הצודק ביותר, כי הוא מאבק על שוויון, ובלי שוויון לא יוכל הנגב להיות בית לכל התושבים הנגב. המאבק הזה שלנו הוא מאבק שימשיך ויתנהל ויתקיים ויגיע עד ליום שבו אנחנו נראה את הבתים בנויים עם עצים.